מה קורה חברים לעוד סרטון? אנחנו בסרטון. ג'וני אתה, אבל אני רוצה שנייה להגיד להם דברים. היום, תזכרו, זה הלייב הגדול. שידור עוד מעט, האיש שהסרטון הקודם יבוא גם, הוא רק בחוג. חוג שלו היה, ועוד שנייה הוא יבוא. אז אתם כבר הכרתם מהסרטון הראשון, אותי ואת ג'וני, כאילו, והיום נחשוף את החשיפת פנים. אתם פעם ראיתם את הגבר הזה? אם נחשוף את החשיפת פנים, הוא אמר לי, פירוש, להגיד לכם איזה. יש לנו עוד אורח, שתי אורחים. אז להראות לכם את האורח הראשון. האורח הראשון זה החיית מחמד שלי, שמוליק. תראו את שמוליק. תכירו, תראה להם, סלמוס, תראה להם שמוליק, חמוד. לא נראה, יבוא עוד אורח, הנה שמוליק, תכירו אותו, תגיבו W שמוליק בתגובות. יאללה, W שמוליק, שמוליק. יאללה שמוליק, W שמוליק. יאללה, בוא ננסה להשיג הכי מהר. בוא ננסה W שמוליק, סתם. יאללה. אחי, איזה התרגשות, איזה מתרגשים. הלייב הראשון. רגע. לא, כלום, יאללה. וואלה, זה סיגמן בגדול. שנייה, מה אתה עושה? בוא נעשה שטויות אתה עושה. שניצלון. לא צריך עוד כלום איתה. יאללה. תחצוב את זה. לא צריך, יש שם. תחצוב את זה. יש שם וניל, נשמה. קופר אלקופטר. סליחה על הרעש כמו שהוא אמר. דוני, תגיד להם כמו שאמרת, זה שלנו. סליחה על הרעש, אנחנו מאוד מצטערים, אנחנו אוהבים אתכם. סליחה על הרעש, אנחנו ממש מצטערים, אנחנו אוהבים אתכם. תודה רבה. קול. כמה קול. שנייה. יצא. חבר'ה, מישהו אומר W שמוליק בתגובות. כי זה W שמוליק. מישהו אוהב את שמוליק. מה אתה עושה? אתה יכול להגיד לי? מה אתה אוהב? זה לא. יש לנו קצת לאגים, הכל נורא. אצלנו זה סליחה על הרעש, אנחנו ממש אוהבים אתכם. כמו שאני אומר. שכחנו לומר לכם על ההגרלות. זה משפחה. היום אנחנו נגיד לכם את ההגרלות שהבטחנו לכם. בואו נראה לכם מה שהגרלנו לכם, מה שהבטחנו שאנחנו מגרילים. פופ, תרשמו בתגובות למה מגיע לכם, ולמי שיש הכי הרבה לייקים מקבל את זה. וגם עוד הפתעה. כמה יש? בואו ננסה להגיע לנדר. אתם זוכרים, ב50 מנויים, אחד מכם בבית שצופה בזה יכול לזכות בהגרלה פופ בחינם. אתם יודעים מה זה פופ בחינם? זה פופ? כמו שהראינו לכם בפרק הראשון, בסרטון הראשון. אתם רואים שהוא לא חוצב אבן? חצוב. עוד פופ? כן. שצריכים עכשיו הגרלה וגם... אז רוצים עוד פופ? יאללה, קבלו אותה. אחי, לך תראה את הפופ. איזה פופ? תביא את לאו מסי. מי רוצה את הפופ של לאו מסי? אני! תביא להם כבר את לאו מסי. תקנו את זה יפה. תביא. בלי קופסה. הוא רק בלי קופסה. מה? הוא כזה. הוא בלי קופסה. זה. מי שמגיע ל50 סאבים, אחד מכם יכול לקבל את זה. את הפופ. תביא את מסי. לא. אפשר לקחת עכשיו. אפשר לגעת. זה רעיל. תיקח אבן. אבל יש לי כבר פיקקס. עוד אבן. שמוליק רוצה לומר משהו. שמוליק הוא עוד מעט תגיע לנו עוד אורח, כאילו בן אדם אמיתי, אבל זה קצת יעליב את שמוליק, אז תסתום לו קצת.
יוג'ין! יוג'ין בלב! רק יוג'ין! שתדעו, זה שם ממש מפורסם שאני ועוד חברים שלנו, הוא וגם הוא ועוד חבר שלנו נמצאים את השם הזה, יוג'ין, יוג'ין. מי שרושם בתגובות יוג'ין מקבל ממנו לב, וגם לייק לערוץ שלו. ואפילו הוא... תגובה גם איתנו. מה רציתי לך? רוצים לראות מתי מה אני הולך לעשות? תסתכלו. עוד מעט נשחק רובלוקס. אתם יודעים מה אנחנו נעשה ברובלוקס? אתם לא יודעים איזה דמות יש לי? אני מכיר את המשחק סטיל אנד בריימוד. אני מטורף. אני ואח שלי התחלקנו, זה אצלו בינתיים. מה אתה עושה? אתה לא מטורף. יש לנו את ה... ניצחתי חבר'ה, ניצחתי בזה. חי בסרט, אתה מבין איתה. בואו נכין בית. מכינים בית. סרטון הבא אנחנו מכינים בית מטורף, קטלני. חבר'ה, יש לכם בהפתעה בית מטורף. שתדעו. עוד מעט אני אחשוף את הפנים שלי. בסרט. מתי שהוא רוצה, אחי. גם בסוף אפשר. למרות שהם חשפו את הפנים שלי. זה... של מי? של יובל דורה. עכשיו כולכם... לא אכפת לי אתה זוכר אינדה? אתה בלייב כאן, אינדה. כל מי שרואה את הסרטון הזה, תרשמו לאינדה גיים בשופ. איך לשם לווילד? איפה אתה רואה לי? איך לשם לווילד? שמור חלק. להיכנס לסרטונים של היוטיוברים הצעירים. מה, רוצה להכין בית? לא, זה סרטונים הבאים. אנחנו הולכים לתת לכם הפתעה. יהיה לכם בית. מה, זה סדרה? כן, מה? סדרה, היום התחלנו. לא, אנחנו תכף מתחילים סדרה מטורפת, קטלנית. ככה חושבים מהר? כן. מכינים בית מטורף שלא ראיתם בישראל. אפילו יותר פרקים מאינדה ויותר להשיג דברים. ונעשה מלא אתגרים בהמשך הסרטון. זה מהיר, זה מהיר. וגם אולי אחד מכם אולי יכול לבוא להיות איתנו בסרטון היום. מישהו שכח? תגיבו בתגובות אם אתם רוצים פופ או מה אתם מעדיפים. ממדפסת לתלמד, תראה להם את המשקפופת. מדפסת לתלמד, אתם בוחרים מה שאתם רוצים, תראו לי תמונה. תרשמו בשופ, תרשמו בתגובות. לא, שהם לא ירשמו. הם פשוט ישלחו תמונה בשופ. תשלחו תמונה בצ'אט, ועוד מעט גם אנחנו בערוץ וואטסאפ. עוד מעט. יש שם דברים על כדורגל והכל. גם עכשיו בוא נתחיל באתגר הראשון. חברים, בוא נתחיל באתגר הראשון. עכשיו, מה האתגר? כאילו... אני יודע את האתגר כבר. מה? האתגר הראשון, אתה צריך לחצוב... אתה צריך, בזמן שאתה משחק, אתה צריך לנצח אותי. פה אם אתה מפסיד, אנחנו מביאים לך לימון ואתה אוכל את כולו. אתה חי בסרט, נשמה. תביא לי. יאללה, אני ויונתן עושים את האתגר. בוא נראה אתכם, יאללה. וילג'. יש, אני לא אוכל. אני הולך לאכול. 1-0 ליונתן. לא. 1-0. 2-0 ליונתן, זה עד 3. יונתן, אני מעודדת, יונתן. זה וילד נטוש. אני זוכר מה קרה לנו איתי ועם ג'וני פעם שעברה איזה וילד נטוש שם. 3-0 מוחץ, הוא אוכל. יש פה וילד, לא צריך. מה צריך? יש לנו וילד, מה יש לנו? חבר'ה, אני הולך לשמוע לאכול לימון. שלם. אני אחזור אליכם. הוא הפסיד 3-0 מוחץ מיונתן. ג'וני כאן נותן תצוגה. זה היום של ג'וני נשמות. יש כאן משהו? לא, אני נעשי לחיים נשמה. סקם. ידעתי שיש פה משהו. איך אני המחץ. זום. רוצים לראות משהו יפה? זה אבא שלו הכי. תגידו WF בתגובה.
תגובות. כן, יאללה, W0. כן, W. תסביר, לא, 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 W0 ומתן. יאללה, תסבינו בתגובות. W0 ומתן, יאללה, מהר, תסבינו. הרוב W מתן. אני רואה. הרוב, כן. היפי! רגע, חכו. מה אתה עושה? אתם עושים אותי כל שנייה כאילו... לך כבר הווילג', מה אתה מחכה פה 1.5 שנה? אתה יודע מה אני רוצה? אני רוצה בשר. לך הווילג', תכין שם הכל. אימא'לי מפלצות. נכון. לך לבית של הווילג'ר, תערוך. יו, בא לי מיטה צהובה. אם יש כאן מיטה צהובה, כולנו נרשם לה. 100 שקל. מיטה כתומה. מיטה צהובה 100 שקל. ואנחנו לא יודעים איזה מיטה זה. מיטה צהובה פה. בום. אנחנו חושבים לו. תקום יבין. אנחנו אולי יכולים להביא לאחד מכם היום. ממש היום, פופ קטלני. Respawn point set. Ingmar Omer has made the advancement Sweet Dream. איך אני שונאת הרע? סליחה על הרע שאנחנו אוהבים אתכם מאוד, סליחה. לא זז לי. נכון. מה אתם אומרים? יאללה וילד, באנו להרוג אותך. אני רוצה לתפוס מקום. חבר'ה, אני הלכתי לעשות לנו משהו מטורף. אתה הלכת להתפנק לך בחיים. וואו! אומייגאד, זהו. וואו! יש פה תיבה בלא נוחות. תיבה בלא נוחות. מיליון. יש תפוחי זהב. איזה זהב בנעליים. אחי שלי דאגתי לך למשהו רציני. אני יודע, זה האורות למעלה. האורות האלה קטלניות. קטלני אנחנו היום. אנחנו היום אין אותנו. אין. חיטה. פעמון. חיטה אחד פעמון. מה זה? מוביל? לא. עוד יום. זה פעמון, איך לפעמון? תחצוב את זה. תחצוב את זה. אני בתוך המים זה. יצאתי פעמון, מה נשנוש? אירון גולם. איפה אתה רואה? אני חייב מאחוריך. גולם. רגע, על הדרך חיטה. וקח חיטה. אין לי. נשמה. למה זה לא גדל? יש לך חיטה, בלוקי חיטה. רגע, עם זה אפשר כאילו כן. לא. איפה? טוב, תנסה, יאללה. לא. כן. לא. מה קורה חברים? נתראה בסרטון הבא, אנחנו אוהבים אתכם, יאללה ביי.